תרגיל קרקוע. תרגיל זה נעשה בעמידה. אנו עומדים ומעבירים את משקל הגוף שלנו מרגל אחת לשנייה. לדמיין שהן יכולות להתחבר בחוזקה לרצפה, ובאותה מידה הן גמישות ויכולות להשתחרר ולנוע. כשאנו שואפים אוויר פנימה, נלחץ בעדינות את אחת הרגליים לרצפה. כשאנו נושפים אוויר החוצה, נשחרר את המתח בגוף. נעשה את התרגיל באופן זה 3 פעמים עם כל רגל לחוד, ולאחר מכן עם שתי הרגליים. נתחיל רגל אחת. אנחנו שואפים פנימה ולוחצים עם הרגל, ונושפים החוצה ומרפים את הגוף. שואפים פנימה ולוחצים עם הרגל, ונושפים החוצה ומרפים עם הגוף. ופעם שלישית, שואפים, לוחצים, נושפים ומרפים. כעת נעבור לרגל השנייה. תוך כדי ננסה להרגיש כמה מתח אנחנו יכולים לשחרר, בעוד אפשר להחזיק את הגוף בצורה יציבה. נשאף פנימה, נלחץ עם הרגל השנייה, נשוף החוצה ונרפה את הגוף. ופעם שנייה ופעם שלישית. כעת נעבור לשתי הרגליים גם יחד. נשאף פנימה, נלחץ עם שתי הרגליים על הרצפה, נשוף החוצה ונרפה את הגוף. פעם שנייה, שאיפה, לחיצה, נשיפה החוצה והרפיית הגוף. ופעם שלישית ואחרונה, נשאף פנימה, נלחץ עם הרגליים, נשוף החוצה ונרפה את הגוף. כעת נעשה את התרגיל הפוך. ננשום פנימה ונרגיש את זרימת האוויר נכנסת לתוך הגוף שלנו לכל התאים, מבלי ללחוץ, ורק כשאנו נושפים החוצה, אנחנו לוחצים על הרצפה בעזרת הרגליים. אנחנו נשים לב בזמן שנעשה את התרגיל מה התחושה שלנו כשאנחנו לוחצים על הקרקע, ונשווה זאת עם התחושה כשאנחנו משחררים את האוויר ומרפים. האם זה גורם לנו להרגיש מחוברים יותר לגוף? אז נחזור על התרגיל הזה גם 3 פעמים בכל רגל, ולאחר מכן בשתי הרגליים גם יחד. אנחנו שואפים אוויר, ורק כשאנחנו נושפים החוצה אנחנו לוחצים. רגל אחת, רגל הראשונה פעם שנייה, פעם שלישית, ונעבור לרגל השנייה, פעם ראשונה, נשאף אוויר, ורק כשאנחנו נושפים החוצה אנחנו לוחצים. פעם שנייה, ופעם שלישית. וכעת נעשה את זה בשתי הרגליים ביחד. נשאף אוויר פנימה, נרגיש את האוויר עובר בכל הגוף, וכשאנחנו נושפים החוצה אנחנו לוחצים. ושוב פעם שנייה, ופעם שלישית. אני ממליצה להמשיך לנסות את התרגיל הזה מדי יום כשאנחנו קמים בבוקר, עם עוצמות שונות של לחץ על הרגליים, עד שנרגיש תחושה של חיבור. שימו לב איך הקרקוע משפיע על התחושה שלנו בכלל.